סטפן. ושלום לצופים שלנו. אנחנו שוב פעם נמצאים כאן כי אנחנו ממשיכים את הסדרה שלנו בחיפוש זהות המשיח על פי הכתובים. אם אנחנו זוכרים, אז בפעם הקודמת אנחנו דיברנו על מספר פסוקים שנוגעים לזהות המשיח. אנחנו ראינו, או דיברנו על תזמון הגעת המשיח, ראינו שזה צריך לקרות לפני חורבן בית שני. דיברנו על מקום לידתו של המשיח, בעצם שזה יהיה בבית לחם, ואמרנו מדוע אנשים אחרים לא יכולים להיות המשיח כפי שהם טענו שהם, או עדיין טוענים שהם, כי הם פשוט לא עומדים בקריטריונים האלה. והיום מה שאנחנו רוצים לבחון זה איזשהו קטע מאוד מיוחד בספר ישעיה, שגם כן מדבר על המשיח כן או לא, יש בזה מחלוקת, אבל על זה אנחנו נדבר עכשיו. ירחק אלו בכל יום שיבוא. ואולי יונתן, אתה יכול לספר לנו למה הקטע הזה הוא כל כך מיוחד, מה בדיוק קורה בו? כן, אז בעצם סטפן, הקטע הזה מספר על דבר שהוא מאוד שנוי במחלוקת, כי הוא מתאר את עבד אלוהים, אבל לא כמו שהיית מצפה. לא, אנחנו חושבים עבד אלוהים הוא זה שיבוא, אותו משיח, אותו מלך, יבוא ברוב, הוד והדר, וכל העם יקבל אותו, אבל בעצם הפרק הזה של ישעיה נ"ג מספר לנו על עבד אדוני שהוא דווקא נחשב כנבזה, כאיש מכאובות, ומישהו שלא רואים בו שום דבר טוב, שום דבר נחמד, ובעצם העם שלנו, העם היהודי, לא מקבל אותו. וסביב הנושא הזה יש את המחלוקת, מי זה העבד הזה? אוקיי, אז זה נראה לי נושא מאוד מאוד מעניין. אנחנו גם יודעים שיש הרבה פרשנות של חז"ל סביב העניין הזה. אז אנחנו עכשיו ניקח כמה פסוקים ונראה מה הם אומרים, מה בעצם יש בתוך הקטע, ומה החכמים שלנו פסקו לגבי זה. אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח, אני מאמין. אז סטפן, כמו שאמרנו, בעצם הקטע שהוא ישעיהו פרק נ"ג מדבר על המשיח או על מישהו אחר, אנחנו לא יודעים, יש הרבה מאוד מחלוקות לגבי העניין הזה, אבל הקטע מתחיל בעצם קצת לפני, בפרק נ"ב. אז אולי נקרא ביחד את הפסוקים. כן, בוא נקרא. הנה ישכיל עבדי, ירום ונישא וגבה מאוד, כאשר שממו עליך רבים, משחת מאיש מראהו ותוארו מבני אדם. אז יונתן, מי זה בעצם העבד הזה? האם זה המשיח? האם זה ישראל? מה בעצם אנחנו יודעים לגבי העניין הזה? כן, כמובן שיש פרשנויות שונות לעניין הזה של אם זה המשיח או אם זה מישהו אחר. הידוע מכולן זה הפרשנות של רש"י בעצם, שאותו העבד הוא עם ישראל בעצמו ולא המשיח. אבל אם אנחנו מסתכלים על פרשנויות רבניות אחרות, אז אנחנו רואים למשל במדרש תנחומה פרשת תולדות, פרק י"ד, כתוב על הנושא הזה בדיוק על הפסוק הזה שקראת, המשיח יהיה גדול מן האבות, ירום מאברהם ונישא מיצחק וגבה מיעקב ואף נישא ממשה. זאת אומרת, אנחנו רואים בבירור שהרבנים בעצמם באותה פרשנות אמרו זה המשיח, הוא ולא אחר, זה לא עם ישראל. וחשוב, אני חושב לציין שהפרשנות הספציפית הזאת קודמת לפרשנות של רש"י, ויש עוד רשימה, אני חושב, די ארוכה של פרשנים ושל רבנים מאוד מקובלים וידועים במשך הדורות, שאפשר לציין שמות מפה, וממש רשימה מאוד מאוד ארוכה, ספציפית לקטע הזה של ישעיה נ"ג שמדבר על העבד, משייכים אותו למשיח ולא לישראל. נכון, יש למשל, אפשר גם להוסיף את מדרש תהילים, מזמור ב', מייחסים את העבד שוב למשיח אדוני, כמו גם במדרש תנחומה פרשת תולדות י"ד, מה שקראנו. אז אנחנו רואים גיבוי מכל הצדדים בעצם בפרשנויות הרבניות האלה שקודמות לרש"י, שזה אכן המשיח ולא עם ישראל. ויש עוד כל מיני סיבות של היגיון בריא, שפשוט אפשר לקרוא את הפרק כמו שהוא ולהבין שיש כאן בעיה אם לשייך דבר כזה לעם ולא לאחד. אינדיבידואל. אז יופי, זה חשוב לנו להבין, כי עכשיו אנחנו רוצים להסתכל על כמה פסוקים אחרים, אבל חשוב לנו לציין כבר בהתחלה, ממש על הפסוק הראשון שפותח את הקטע, שאכן מדובר במשיח. אז אחרי שהבנו שהקטע הזה מדבר על המשיח ולא על מישהו אחר, וככה זה גם מוכר במסורת היהודית,
אנחנו יכולים להמשיך הלאה למקומות אחרים בתוך הקטע הזה, ולראות דברים ממש ספציפיים שמדברים על אופי המשיח, איזה מין בן אדם הוא יהיה.